תגידי מזל טוב. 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 מזל
איזה גיסת פה. וזו השכנה. וזה עוד שכן. מי דניאל? מה אתה שואל מי? מה אתה לא יודע מי היא? היא דניאל. שלום, תודה רבה. אביב.
אוי, סליחה. הנה אמא, אמא תפסה מקום שם. תדבר איתו, גדי. לא. גדי, מה זה שאלה על כל הם בטח? מה אתה מאחר? הילדים האלה מכירים אותי, דני, דני. מישהו הגיע מהחבר'ה? לא. מה אתה, גדי? מה? דניאל, אצל מי אתה באת? מי מתחתן היום? לא, אתה כוכב קולנוע. אין לי ברירה. אתה, דני, אתה יודע, כן. כי יודעת מי, דניאל שאלתי, כי יודעת מי מתחתן. דני. שלום, שלום. מזל טוב. שלום, שירי, כן,
Voy a tener que ir a un
Dani, ¿qué
Stefani. Hanno raggiunto anche gli amici da casa. שעוד מעט נגיד אותה באחת הברכות, עוד יישמע בערי יהודה ובקוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה.
כתיב שרפה קטרה שהיא בבחינת מיעוט המחזיק את המרובה. מי שהשמחה במעונו ישרה את השמחה במעונכם לאורך שנים ארוכות וטובות. אמן כן יהי רצון. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על האריות ואסר לנו את הארוסות והתיר לנו את נשמותינו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. דני, תאמר לשנינו, אתם עדיי. עכשיו, הרי את מקודשת לי וטבעת זאת כדעת משה מישראל. ייתן השם את האישה הבאה אל ביתך כרחל וכליה אשר בנו שתיהן את בית ישראל ועשה חיל. עוד יישמע בערי יהודה וחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. וסימן טוב ובמזל טוב. בשלישי בשבת, 12 יום לחודש אב, שנת 5751 לבריאת עולם, למניין שאנו מונים כאן, מושב רודים, אנחנו עדים כי החתן דני אמר לכלה דליה, הנני לאישה כדת משה וישראל. ואני מתחייב בעזרת השם לעבוד, להוקיר, לחלקל ולפרנס ולדאוג לכל צרכייך כחובת הגברים בישראל, ואני מתחייב לתת לך נועה כתובה 200 זוז כסף צרוף כפי שמגיע לך. והסכימה הכלה להיות לא לאישה. והחתן קיבל עליו לקיים את כתובו של שטר הכתובה זה בכל האחריות והחומרה של שטרי כתובות הנהוגים בבנות ישראל, הערוכים כהוגן וכתיקון חכמינו זיכרונם לברכה. כל זה נעשה בקיים גמור ושלם, מאשר לקיים ככל הכתוב לעיל בלי שום שינוי, והכל שריר, ברור וקיים. חתומים העדים. ותתקין לו ממנו בניין עד יד. ברוך אתה אדוני יוצר אדם. סטוס תסיס ותגר הכרה בכיבוד פניה לתוכך ושמחה. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה.
שמח ושמח רעים אהובים, כשמח החי אצלך בגן עדן מקדם, ברוך אתה אדוני, משמח חתן וחלה, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר ברא ששון ושמחה חתן וחלה, גילה בינה תיצא בחדווה, אהבה ואחווה ושלום ורעות. והירא אדוני אלוהינו ישמע דברי יהודה ובחוצות ירושלים, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל מצלות קטנים ומחוקתם ומאחר עם משתה נתינתם, ברוך אתה אדוני, משמח חתן עם הכלה. נעלה את ירושלים על ראש שמחתנו. מזל טוב. זה המיקרופון שלך, נכון? שלא יברח.
תסתכל עלינו. רגע, רגע. רגע, בואי. תכנסי בחזרה את הזה, אה? בסדר, נו, מה עוד? אה, איתם גם? שטיפה ראשונה, אנחנו... אה, מה הצד השני? הדבר הזה... יד הקנה, יד הקנה. אוי, אני רוצה לדעת, לא הייתי קורא לה. הרגע זה יעקב, יאללה. יעקב לא אכל היום, שתדעי לה. יעקב לא אוהב לשון. מה הראו אותך כזה בכוח, מנסה לתפוס את המסגרת. שבואו להתבלח על הזה. תשתוק. רגע, זה וידאו או זה? חייב אותך בארבע שקל. רומני לרומני, רומני לרומני. צלם, צלם, שקיבלתי, שלא חייב. בסדר, צלמתי, אני קמתי, קמתי. הנה, הנה, צלם, צלם, שאנחנו, הצ'קים מתחילים. צלם, קדימה, יש לנו עוד הספק גדול אז. רוני, תאכל משהו, רוני. כנראה לי... זה לא נראה לי, יש שתי מחיות. רואי, דני, עכשיו יהיה לו ילד. אולי תעמדי. יופי. מה עכשיו נראה? מה צחקנית קולנוע? מה קרה לכם? שהצלם יעבוד! צלם, צלם, צלם! אני לא דגג, פה לא נעבוד! כן, הנה, נעשה דיש פה, דישה, אבל בסדר! בסדר, נצטלם עכשיו לא מיידית להקשיב. בואו חזק, נו, מה העניינים פה? רגע, סליחה, עוד זה מסליח. שלם, אנחנו מביאים את הסיגה. אנחנו לא מסתכל על אותה לעצמך. רגע. לא מתבלבל. לא מתבלבל. לא מתבלבל. לא, עכשיו לך יהיה אחר בן. זהו, אתה רואה זיגו? עכשיו הוא צילם אותך פי שלוש. אני, שבט או לא שבט. אני חייב לנשק אותו. חייב לנשק אותו. בילוך איתי, בילוך איתי. תגיד לצלם, רגע, שנצליח את הלשיקה. דני, דני. דני! עוד פעם נשיקה, צלם רוצה לצלם. נשיקה. נו, נו, חכה! אתה צריך ללכת לאיזה מנזר, שם אתה בטוח. רגע, אבל מה עם החתן והכלה? רק תעביר את זה. דני, בואי נע. רגע, רגע, רגע. אה, רגע. למה לך להגיע להרים של פעם? אתה יכול לראות את הפנות של האחו. דני, קח עוד אחר כך. דני, דני, זוזו קצת. אתה קולט שם צלם. דני, כנסה. דני, בוא נעד. אל תצלם רק את הצלחות. צלם, צלם. אל תצלם את אורי אוכל, זה הכי חשוב. בוא, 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 בבקשה. צלם. רותם, בואי נע. שחל רק ארבע פעמים, לא תביא בחשבון. או להוציא אותו. למחוק אותו מהו. תעשה תשטוש. אני רואה שכתחוי לא מספיק, לבטא. זה כבר סיפה. טוב, תרביץ תמונה. רגע, תרביץ תמונה. בבקשה, תראה. שיקלט גם אותם, גם אותם. אז תבואי באמצע. גם את אותו אדם המבוגר. גברת, תשבי עכשיו. אני משתדלת.
לא תהיה התמונה, בהן. אבל אני אגיד לך, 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 אני אגיד
בלעדיי? תפסיקי. היי, יגידו שאני שתיתי הכל פה. לא חשוב, שתי. כל במה, אחי. חיים, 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 חיים. תודה רבה. הנה, הנה, הוא בא. תלך אחורה, שיקלוט את כולם. תבואו אתם יותר באמצע. אמא, תיכנסי קצת דודני. או, הנה אבא הגיע. זהו, זה בסדר. תתפוס גם אותו? אם ייכנס עוד קצת אני אעשה את כולם. היא יפה, היא מפריעה. היא מפריעה. אומרים שגם דני בא חולי את זה. אני אמרתי שדני תקיח. נכון. לא? מה זה?
רגע, אבי, דני מותר לך? בספטמבר? רגע! חכה, רגע, אני אשתלם, עודד. רגע, רגע. שחר זק עלי, לחמניה. רגע, רגע, רגע. אמא, אתה בכלל לא עושה. כל המספר, רגע, שיש שם. זה כולה יפה. אבא, כנס יותר? בואי נעשה כופה משחר! תצמצמו, דפנה! אתה תוכל להגיד לי? כן, לא, זה לי! חברנו! כי בהתחלה לא באו! עוד כמה תמונות! בהתחלה לא באו! לא, אבל גם עם הזה, תרביץ 2-3 קרה לו דבר! תפסיק לדבר עם הידיים! מספיק, קאט. לא קאט. בובר בקאט. עוד. שלם את הדוגמנית הזאת. תעשיג את הפוזות. לא קאט. מה זה? דלת צריכה לעשות פוזות. נכון, נו. כן, כן. אין רק על הבאה. גם בשפחה. גלעד עמד על הכיסא כמו... אפשר לחכות? מה אמרת? לא, רק דחה אני עושה. די, אני לא מחויב. תראו, 21. שם זה דני, בוא רגע, דני. רגע, באמריקה. דני, בוא רגע, דני. הייתי לנסוע לאמריקה, בסוף זה... היה בראש שלי כל הזמן לנסוע. הייתי, בדרך כלל זה חנות המפלג בגלל. זה 200 וכמה דולר. אתה חושב. זה 45 שנים וגם לך. בוא אליי, הנה את זה גם אצלנו. למעלה. מה?
תגיד לי שאתה לי טוב, שאני רוצה לרדוש אותך בשביל הבאים.